איפה לחיים? לא שומעים, לא שומעים. לחיים, לחיים. אנחנו יודעים שפורים זה עת רצון. אז דבר ראשון, אני רוצה להגיד ברכה, ושכל אחד אחרי הברכה יגיד אמן עם כל הלב. יהי רצון מהשם יתברך שכל העמלק שנמצאים בדורנו יושמדו ויהיה ניצחון גדול לעם ישראל, ושכל מי שצריך רפואה שלמה שהשם ייתן לו רפואה שלמה בקרוב ממש, וכל מי שצריך זיווג נכון שהשם ייתן לו זיווג נכון בזאת השנה, ושכל אלה שצריכים פרנסה בהרחבה שהשם ייתן להם שפע ברכה, ושנזכה בקרוב ממש לביאת משיח. אנחנו יודעים שבפורים שמחים. למה שמחים? מכיוון שעם ישראל היה בגזרה נוראה, ועם ישראל לא התבולל בין העמים ונשאר יהודי, וזה החג. כתוב שגם בביאת משיח יישאר החג הזה. אז לחיים לחיים, וזה הזמן שלנו שכל אחד ייקח אל עצמו לעשות עוד מצווה, או חסד, הדלקת נרות שבת, תפילין, מצווה, מכיוון שכתוב בספר הזוהר שפורים שערי שמיים פתוחים. אז לחיים לחיים, שנזכה בקרוב לביאת משיח. לחיים.